רוני ושמחי בציון, כי הנה לבה ושכנתי ותוכך נאום אדוני. ונלוו גויים רבים אל אדוני ביום ההוא, והיו לי לעם ושכנתי ותוכך, וידעת כי אדוני צבאות שלחני אלייך. ונחל אדוני את יהודה חלקו על אדמת הקודש, ובחר עוד בירושלים. אז כל בשר מפני אדוני, כי נעור ממעון קודשו. ויראני את יהושע הכהן הגדול עומד לפני מלאך אדוני, והשטן עומד על ימינו לסתנו. ויאמר אדוני אל השטן, יגער אדוני בך השטן, ויגער אדוני בך הבוחר בירושלים. הלא זה עוד מוצל מאש. ויהושע היה לבוש בגדים צועים, ועומד לפני המלאך. ויען ויאמר אל העומדים לפניו לאמור, הסירו הבגדים הצועים מעליו. ויאמר אליו, ראה העברתי מעליך עווניך, והלבשותך מחלצות. ואמר, ישימו צניף טהור על ראשו, וישימו הצניף הטהור על ראשו, וילבשו בגדים, ומלאך אדוני עומד. ויעד מלאך אדוני בהושע לאמור, כה אמר אדוני צבאות, אם בדרכי תלך ואם את משמרתי תשמור, וגם אתה תדין את ביתי וגם תשמור את חצריי, ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. שמענה יהושע הכהן הגדול, אתה ורעך היושבים לפניך, כי אנשי מופת הם, כי הנני מביא את עבדי צמח. כי הנה האבן אשר נתתי לפני יהושע, על אבן אחת שבעה עיניים, הנני מפתח פיתוחה נאום אדוני צבאות, ומשתי את עוון הארץ ההיא ביום אחד. ביום ההוא נאום אדוני צבאות, תקראו איש לרעהו אל תחת גפן ואל תחת תנא. וישוב המלאך הדבר בי, ויעירני כאיש אשר יעור משנתו. ויאמר אליי, מה אתה רואה? ואומר, ראיתי והנה מנורת זהב כולה וגולה על ראשה, ושבעה נרותיה עליה, שבעה ושבעה מוצקות לנרות
אשר על ראשה, ושניים זיתים עליה, אחד ממין הגולה ואחד על שמאלה. ואען ואומר אל המלאך הדובר בי לאמור, מה אלה אדוני? ויען המלאך הדובר בי ויאמר אליי, הלא ידעת מה הם אלה? ואומר לא אדוני. ויען ויאמר אליי לאמור, זה דבר אדוני אל זרובבל לאמור, לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר אדוני צבאות, מי אתה הרג גדול לפני זרובבל למישור, והוציא את האבן הראשה תשועות חן חן לה. גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל,